מה זאת הסדרה המשולשת? הסדרה המשולשת היא חבילה של שלוש הרצאות שלי. הראשונה, לחלום ולקום אל החיים, עוסקת במסע מחושך לאור, מכישלון להצלחה, מפציעה קשה לשיקום מוחלט, הסיפור האישי שלי. השנייה עוסקת באהבה, זה כל הסיפור. איך מתמודד החריג בחברה הרגילה? מה זה בכלל חריג? מי מגדיר את עצמו ככזה, ואיך בסך הכל ביחד אנחנו יוצרים תצריף משפחתי שמתחבר גם אל החברה הישראלית. אני מדברת על המשפחה הגאה שלי. וההרצאה השלישית נקראת הטעויות הנכונות בדרך ליציאה ממשבר. ההרצאה הזאת נולדה כתוצאה משאלות של הקהל, איך באמת יצאתי ממשברים קשים. היא באה ממקום שבו אנשים רוצים לשתף במשברים שלהם, ולכן היא נקראת הרצאת סדנה שמתנהלת בשיתוף עם קהל. שלושת ההרצאות מלוות במצגות צבעוניות, מרתקות, משמחות, מרגשות ומצחיקות. ומי שקונה את כל הסדרה, קתדרות, מועדונים, חברות, גופים סגורים, חברות שרוצות סדרה של הרצאות, רוצים לחזור ולפגוש אותי, מי שיקנה את כל הסדרה, יזכה למחיר מיוחד כמתנה. בואו ניפגש, יש לנו על מה לדבר. המשולשת שלכם.